היום הארור מתחיל בסביבות 6:30. מתחיל בצבע אדום, כרגיל, כמו שמתחילה כל הסלמה, רק שהפעם הוא מתחיל טיפה אחרת. חזק יותר, גדול הרבה יותר, מבחינת עוצמת ה... מבחינת הכמות ומבחינת הרדיוס. ואנחנו נכנסים לממד. די בהתחלה אנחנו מקבלים, נדמה לי, אם אני זוכר נכון, מהחתן שיצא לכיתת כוננות, שנחתו מצנחי רכיפה בקיבוץ, שיש מחבלים בתוך הקיבוץ. אנחנו גם שומעים קצת יריות, מה שלא אופייני בדרך כלל. בדרך כלל זה יירוטים. אבל אנחנו שומעים יריות שהן לא של יירוטים. ומפה האירוע מתחיל, אנחנו מקבלים גם הודעה להסתגר בממדים, לסגור את הממד, לא לצאת מהממד, להישאר בכל המונחים שקיימים. ונכנסים ולאט לאט מתחילים לקבל בקבוצות שלנו כל מיני אס-אמסים על יריות, על אנשים שמדברים בערבית, על מחבלים שנמצאים בקיבוץ, על פצועים פה, בהתחלה קיבלנו, התחלנו לקבל שמות, פצוע ליד הבית שלו, אין קשר איתו, אנחנו מקבלים שיש תינוקות תאומים שבוכים וההורים לא עונים, כנראה הם נפגעו. אנחנו מקבלים על שני ילדים שנמצאים בתוך ארון וההורים כנראה נפגעו. איתי בממד נמצאת אשתי, שיש את צבא. הרבה שנים הייתה בצבא, מפקדת, היא סיימה בדרגת אלוף משנה, עדיין עושה מילואים, פיקוד העורף, והיא לקחה את, את הפיקוד לידיים. היא, ברגע שהגיעו כוחות, ברגע שהבינה שיש כבר צבא בתוך הקיבוץ, הצליחה להשיג טלפונים של מפקדי כוחות, והתחילה להפעיל אותם. מתוך הממד, הפעילה אותם למקומות שקיבלנו סיפורים שמתרחשים שם בתוך בתים, למשל אלה שסיפרתי לך כרגע, ושולחת אליהם כוחות, לפעמים הם מגיעים, לפעמים הם לא מצליחים גם להגיע לתוך אותם בתים. אני יודע שבסביבות 11-12 בצהריים אנחנו באיזשהו שיא של אירועים, ואנחנו, וכבר יש, 11-12, יש כוחות בפנים. יש כוחות בתוך הקיבוץ, כי נירה מדברת איתם. באיזשהו שלב, אנחנו מתחילים לשמוע גם ב-SMS'ים שאצלנו, שהם מתקרבים לאזורנו. אנחנו גם שומעים בחוץ, שמדברים ערבית, הם לא דיברו בשקט. אנחנו ממפים להם גם, לאותם מפקדים, הם שולחים לנו תצעות. תצות של השכונה, ואנחנו פשוט מסמנים להם, משפחות שאנחנו מדברים עליהן, אנחנו פשוט מסמנים להם ושולחים להם את זה כדי לדקור להם את הבית, לסמן להם על איזה בית אנחנו מדברים. אני מסמן לו את הבית שלנו כמובן, ובאמת אחרי, זה היה בשעה מאוד מאוחרת, לדעתי זה היה משהו אחרי 10-12 שעות, משהו כזה שאנחנו כבר בתוך הממד. אני מסמן לו ואני אומר לו, יש אנשים. ואז גם עברתי לשיחה איתו, שהייתה כמובן מאוד בשקט, אבל שיחה כדי, הוא רצה להבין דברים. דיברתי איתו, אמרתי לה שאנחנו שומעים אותם מבחוץ. כמה דקות אחרי זה הגיע צוות לא קטן של אנשים, קבענו מילת קוד, כדי שכשהם נכנסים, שנפתח להם את הדלת. בסופו של דבר באו להערכתי באחד, אחד ומשהו, הודיעו לנו, תתארגנו לצאת, תתארגנו להתפנות. אני לקחתי את האוטו של הבת, נסעתי אחריהם. בדרך היו פזורות להערכתי עשרות גופות, והנאיביות הזאת נעלמה. אין סיכוי שאני אחזור על זה. שאלת אם אני אחזור לכפר עזה? כן, כנראה אני אחזור לכפר עזה. תשאל אותי אם אני אסע עוד הפעם ואני ארחם על מישהו בצד השני. לא, אני לא ארחם על מישהו בצד השני. לא יקרה מצב. זה הבגידה מחוץ. והבגידה מבית, אתם הסתובבתם פה, כל מה שראיתם פה, כל היופי הזה הוא תוצר לוואי של עם ישראל, לא של מדינת ישראל. הם לא נמצאים.
הם לא נמצאים, הם לא שומרים, הם לא שומרים לנו, הם לא שומרו לנו בימים הראשונים את הבתים מהבוזזים שנכנסו לבתים שלנו. לא שמרו עלינו, לא שמרו עלינו באותו יום ארור. הם הפקירו אותנו, הם מכרו לנו כל מיני אשליות. איפה כל מדינת ישראל? אנחנו לא מרגישים שהיא קיימת.